אשתי היקרה, החלטתי היום לקנות דג. או-הו! גם לי היה שם, גם לי היה שם, וכששמעו אותו בעיר, וכששמעו אותו בעיר, אמרו, שם טוב. אבל לילה אחד שתיתי ארבע כוסות שנאפס, ובבוקר הופיע בקיר, הופיע בקיר על הדלת שלי מילה לא יפה. אדם תמיד אפשר להחליף, אבל אם יש משהו קדוש, זה פנקס החוקר. שלושה בקבוקי בירה על חשבון הבית, יחידת המקלע המפורסמת שניצחה את קרב היידרבאד. מרדנות בחוץ, מרדנות בפנים. ככה זה בין גברים, אה? אני מגרד לך בגב, אתה מגרד לי. זה כל הרעיון. גם לי היה שם, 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 וכששמעו אותו בעיר, וכששמעו אותו בעיר, אמרו, אמרו, שם טוב.